מצד האמת מי הוא? מצד האמת הוא כל המציאות. עכשיו, האדם כן צריך להגדיל את האגו שלו, אבל להגדיל אותו בצורה הנכונה. מה זאת אומרת להגדיל אותו בצורה הנכונה? מה זאת אומרת להגדיל את האגו? אם לצורך העניין האני הוא האגו, אז מה זה להגדיל את האגו? להגדיל את האני, לצבור נכסים, לצבור רכוש, לצבור עדיות, לצבור יותר לחלוש על דברים, כאילו האני שלך יותר גדול. אבל זה הכל תמיד יהיה כטיפה מן הים ביחס למי שאתה באמת. כי מי שאתה באמת זה המציאות בכבודה ובעצמה. זאת אומרת, אתה רוצה באמת להרגיש שאתה רצינית, תבין שאתה המציאות. עכשיו, למה הדבר דומה? למלך שנזרק לכלא, חטפו אותו, נזרק לכלא, אוקיי? עכשיו הוא עבד, ואז הוא, מה הוא עושה? הוא אומר, עכשיו אני רוצה להיות מנהל מחלקה בכלא. למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה להרגיש שהוא מלך. אבל אומרים לו, תקשיב, אתה לא צריך להתקדם בכלא, אתה יכול להתקדם לחזור להיות מלך. זאת אומרת, מה שאני בא להגיד, שכל ההתקדמות במרכאות של הבן אדם, שהוא רוכש עוד ועוד ועוד ועוד, זה הכל משחק. למה זה משחק? כי מצד האמת, אתה רוצה להתקדם מצוין, אבל תתקדם למי שאתה באמת. מי אתה באמת? אתה המציאות בכלל. שבן אדם לדוגמה, נגיד, לומד קורס מסוים. למה הוא לומד קורס? כדי להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להגדיל את היכולות שלו. הוא רוצה להיות מסוגל להיות עם יותר כוח. אבל למי יש כוח בלתי מוגבל? למציאות. עכשיו, מצד האמת, כל מה שאתה צריך לעשות זה להתחבר לתודעה של המציאות. זאת אומרת, בסופו של דבר האדם אמור לחוות שהוא עצמו המציאות. אתה גם, אם אתה רוצה להגיד שאתה גם הגוף שלך בסדר, אין בעיה, אבל מצד האמת, אתה יותר המציאות, אתה יותר ההוויה מאשר הצמצום הקטן הזה שכרגע אומר, אני בגוף הזה, במקום הזה, זה לא... ואז אם אתה מתחבר לשורש, זאת אומרת, אם כשאתה אומר את המילה אני, אתה מתחבר להכל, אז במילה יש לך כבר את הכל במכה אחת. למה? כי יש לך כוח אינסופי, כי כל מה שאתה קורא זה כרצונך. לדוגמה, הרבה אנשים מרגישים שאין להם בחירה על דברים. למי יש בחירה על הכל? למציאות, כי היא עושה את הכל. עכשיו, אם היית מתחבר לתודעה של המציאות, אז לא יכול להיות שהיית חווה חוסר בחירה, כי אתה זה שבוחר. זאת אומרת, שאם היית הולך ברחוב ומישהו זורק עליך אבן, מי בחר שיזרוק עליך אבן? אתה. אם יתוש העוקץ אותך, מי בחר את זה? אתה. למה? כי אתה חווה את זה דרך התודעה של המציאות. אתה בוחר את הכל. אתה בכבודך ובעצמך בוחר את כל מה שקורה. עכשיו, למה הדבר דומה מאוד כיוון? מאוד פשוט. כשאמרת איך אתה בוחר שיזרקו עליך אבן, נכון? כששאלת את זה, כשאמרת אתה, למי התכוונת? לאליעד. אבל אני אמרתי, ואז אמרת עליך, התכוונת עוד פעם לאליעד. אתה בוחר שיזרקו עליך אבן. אמרת אתה התכוונת לאליעד, ועליך גם לאליעד. אבל אני אומר שהתודעה של האדם צריכה להיות שכשהוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון בכלל למציאות. כן, אני צריכה לגמרי שלנו. אתה מדבר עם בן אדם, אתה שואל אותו מי אתה, אני עורך דין, יש לי שלושה ילדים. זאת אומרת, הוא מסתתר מאחורי המציאות, אבל זאת מציאות. מציאות מסוימת. צורת מציאות. מי אתה בעצם? מי אתה בעצם, אבל זאת מציאות שהוא עורך דין והוא יש לו שלושה ילדים. אבל זה בעצם איזה מחסום שהוא... הוא מסתתר מאחורי זה, כי זה לא הוא. כי זה לא מי שהוא, זה כמו שמישהו אומר, מי אתה? אני חולצה שחורה. מה זה מי אתה? זה לא אתה. חולצה, יכול להחליף את זה. לא אתה. אבל זה גם מציאות. נכון, השאלה היא מה אתה מזדהה. השאלה היא מה אתה מזדהה. זה כמו אליסה, עוד פעם בארץ הפלאות, שבגלל שהיא החליפה את הגדלים שלה, פתאום היא נהייתה יותר קטנה, יותר גדולה, אני שואל את עצמה מי אני, רגע אחד. כאילו, מי אני? האם אני זה הזיכרונות שלי? האם אני זה החוויות שלי? מי זה אני? מה זה הדבר הזה אני? ויש פה שני אני. האני הראשון זאת הישות שמודעת לעצמה. הישות שמודעת לעצמה היא חווה חוויות, היא חווה רגשות וכו' וכו'. אבל האני הראשון זה הכוח שמניע את הכל. זאת אומרת, מה היה לפני המפץ הגדול? זה את. מה היה לפני בריאת העולם? זה את. קחי לדוגמה, כי זה מה שאת באמת, כאילו, את מבינה אותי? לא, מה הבנת? רגע, שנייה, ואם את מסתכלת מהפרספקטיבה הזאת, אם כשאת אומרת את המילה אני, את מרגישה שאת הדבר הראשון שמניע את הכל, אז במילה, מי בחר שיזרקו על אליעד אבן? אני. זה לא מי בחר שיזרקו עליי אבן, זה מי בחר שיזרקו על אליעד אבן, זה לא אני.
תבעת אותי? אתה אומר ברור מאליו. כן. אני אתן אותו. אבל זה נשמע כהתפלספות. כאילו, איך זה? מה שמנסה לשאול זה לא... איך עובדים את זה? פרקטית, אני הולכת בחיים. השולחן הוא שולחן, השולחן הוא לא אני. הוא כן את. בסדר, אבל אני מאוד פרקטית בחיים שלי, בחיי היום-יום. יש לי גבול. נכון. איפשהו אני נגמרת ומתחילים דברים אחרים. יש לי יחסים עם כל הדברים. תחשבי לא על שולחן, תחשבי על האוויר. זה האוויר נכנס לתוכך. אבל היא לא חווה את עצמה דרך האוויר, היא חווה את עצמה דרך התודעה שחווה האוויר כנפרד ממנה. אני נושמת אוויר ופולטת אוויר, ואולי מישהו אחר נושם את האוויר, זה עוד לא עושה אותי ואת המישהו הזה לאחד. אני מדברת איתך, אני לא מדברת עכשיו עם עצמי. את נושמת את האוויר, את לא האוויר. אבל האוויר נכנס לכל התאים שלך בגוף. אבל את לא האוויר, את נושמת אותו. אני מבין מה שאת אומרת, אבל את גם צריך להבין אותה. אתה מחבר. זה נכון, אבל כשתהיה האוויר, אז לא יהיה אכפת לך מה קורה איתך. אבל בינתיים את לא אוויר, בינתיים את בן אדם. אבל גם מה שאת אומרת זה מין רעיון כזה, השאלה אם את באמת חווה את זה. לא, לא, עכשיו, לא, לא. עכשיו הנקודה, את שואלת שאלה מאוד נכונה. את שואלת תכלס, איך אני חווה את זה? אמרת, אוקיי, שיש לי איזו תודעה של מקום, איך אני חווה את זה? בסדר? זאת בעצם השאלה. בתכלס, איך עכשיו שמישהו זרק על האבן, איך אני מרגישה שאני בחרתי? בסדר? זאת השאלה. עכשיו אני רוצה לתת עוד דימוי אחד, ואחר כך נלך לאיך עושים. עוד דימוי, ודרכו גם תביני איך עושים. נגיד לדוגמה שעכשיו את נרדמת על הספה, משקרים אותך ואת נרדמת על הספה, אז את חולמת חלום, ובחלום, איך קוראים לך? הראלה? הראלה. הראלה? אוקיי, ועכשיו... לא, יש אריאלה ולכן... אני אראלה? אראלה? הראלה, הראלה. אוקיי, טוב, בקיצור, את עכשיו, נגיד, נרדמת על הספה, בסדר? ואז את חולמת חלום, ובחלום עכשיו את חולמת שאת קורא איזה משהו ומישהו זורק עלייך אבן בחלום. מי בחר שיזרקו עלייך את האבן בחלום? את עכשיו בחלום, תחשבי שעכשיו את חולמת חלום, עכשיו את חולמת שמישהו זורק עלייך אבן בחלום. אם את רוצה, אני אעשה לך את זה יותר קל. תעצמי עכשיו את העיניים, תדמייני שמישהו זורק... בעיניי זה תרגיל ספרותי, כי נכון שבחלום כאילו אני ייצרתי את החלום. לא, לא נכון. אבל... לא נכון. רגע, מי זה אני? שאת אומרת אני למי את מתכוונת? לא, אני לא... כי הוא מתרחש רק אצלי החלום הזה. לא, לא אכפת לי. לא, אני שואל שאלה אחרת. עכשיו את חולמת חלום? בחלום עכשיו יש גם הראלה, נכון? קצת בתוך החלום, ומישהו שם זורק עליה אבן. אותו דבר מאוד מציאות, מה ההבדל? חכי, מי אמר שיש הבדל? אבל חכי שנייה ש... כי את לא יודעת שאת בחלום. בסדר, אבל חכי, אנחנו לאט לאט, קודם כל בחלום. עכשיו מישהו זורק עליך אבן. מי בחר, ההוא שעכשיו את חולמת חלום, מי, יש לאנשים בתוך החלום הזה, יש בחירה? יש להם בחירה חופשית? אתה חושב שאתם? לא. אני לא יודע, אני שואל, אני לא יודע, אני שואל, אני שואל אותם, מה את חושבת? אם אני בתוך החלום, כן. יפה, אבל מצד האמת, מצד האמת, את חושבת שיש להם בחירה? יש מציאות בחלום, ולכולם יש אותה בחירה חופשית. זה שיש לכולם את אותו בחירה חופשית בתוך החלום, אני מבין, אבל בתוך החלום, הרי הישות הזאת לא קיימת, איך יכולת לבחירה? הרי היא לא קיימת בכלל הישות הזאת. בסדר, אבל זה בדיוק העניין, כי אתה עובר מימד, ואז אתה אומר שה... אני לא עשיתי לך אנלוגיה, אני לא עשיתי לך אנלוגיה, שנייה, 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 אנחנו לא עשינו אנלוגיה. אני רק שאלתי שאלה לגבי חלום. בתוך חלום, עכשיו את חולמת חלום. עכשיו, בתוך החלום, מישהו החליט לזרוק, את מתווכחת עם מישהו בחלום, והוא לא מסכים איתך. מי גורם לו לא להסכים איתך? אני לא יודעת. אז תחשבי שנייה, זה לא מעניין. בואי נחשוב. עכשיו שאת חולמת חלום, תזרקי שם של מישהו, נגיד. שמישהו שהוא נמצא בתוך החלום שלך, היא סתם מישהו, אילן, בסדר? עכשיו, הוא בתוך החלום שלך, לא מסכים איתך. הוא באמת נמצא בחלום שלך, לא, הוא מדבר איתך, לא. אבל הוא מתווכח איתך, והוא רוצה אחרת ממך, ויכול להיות שהוא יעשה מה... זהו, שאתה מנסה עכשיו ממקום אחר... את לא יודעת מה אני מנסה, אני שואל שאלה על החלום, לא ניסיתי כלום, רק שאלתי שאלה על החלום. לא, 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 אל תקדמי את המאוחר, אל תקדמי את המאוחר. אני רוצה, אחזבי, אולי זה חלום וזה מציאות, זה לא דומה. בסדר, אני שואל שאלה קודם כל בעיקרון. אני רוצה להביא אותך למקום אחר בכלל. אני רוצה שתגידי לי בתוך החלום, כשמישהו לא מסכים איתך, מי גורם לו לא להסכים איתך? מישהו פה יודע? חוץ ממי שיודע, את יודעת זה לא חוכמה, אתה יודע? מה השאלה?
עכשיו את... אה? מי הבין את השאלה? אני בכלל נראה לי שחלום זה לא ניתן לבחירה. בסדר, אני שואל, לא, אין לי בעיה, אני לא שאלתי, אני שאלתי מי בוחר לו, לא, אין לי בעיה, אז מי גורם לו, מי גורם לו? הבן אדם שחולם. עכשיו רגע, מי זה הבן אדם שחולם?